יהיו לי שתי גומות של חן, טיול בחד ופורח, נסיעה יפה על הירדן. היום יהיה לי שמח, יהיה לי ראש טוב, אז אולי אקח גיטרה אשיר לך, כשלוסי עפה מעליי, אי שם בשמי יהלומי. כי החיים כל כך יפים והעיניים מאירות, כזה האור שמעליי מאיר לי את הלילה. זה כמו מיליון נרות דולקים, זה כמו גשם של זהב, כן זה האל שמעליי מאיר לי את הלילה. סופיה, סופיה, ראיה איסמה איניה. היום יהיה משגע, היום הכי טוב בעולם. הפעם אני יודע שאם נרצה יהיה מושלם, כי הבחירה בידינו. ומוסי בחרה לעוף מהירדן עד אלינו, עכשיו השיר הופך לגוף. כי החיים כל כך יפים והעיניים מאיר. חיים בזבל. פותחים בחיוך. החיים כל כך יפים והעיניים מאירות, כזה האור שמעליי מאיר לי את הלילה. זה כמו מיליון. שלום, קוראים לי דנה ואני גרה בתל אביב, רמת אביב. אני באתי למאסטר שף בעצם כי אמא שלי עובדת במשרה מלאה, יכול להיות בתחומים וזה, אז כאילו אני תמיד מבשלת לאחים שלי הקטנים וזה יוצא לדעתי פצצות. אז נראה לי שאני אצליח פה כאילו בגדול ויעלה על כולם, אז אני אגיד לך מה המנה הראשונה. שוקו, זה מדהים. זה קצת רגשי בעיניי, שנייה, חמת בוטנים עם לחם, וואי זה מדהים. כל בוקר אני אוכלת חמת בוטנים, אז זה מדהים, זה כאילו... אולי השופטים גם מכירים את הטעמייג'ו הזה, אז... ניקח כאורית, ואולי אנג'ר ממחקה? עוגה, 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 עוגה עם שם. שלום, אני שרון מנס ציונה. באתי למאסטר שף בגלל שהרבה אנשים אמרו שיש לי כישרון מיוחד להכין אוכל מגוון ושונה מהתפריט הרגיל של היום-יום. אמא שלי אפילו אומרת שבתור אישה נשואה עם ילדים ומשפחה, בתור עקרת בית אני אכין אוכל מטורף. אז אני רוצה להכין היום מנה שבכל העולם אוכלים אותה. ומה שהכי חשוב בה והכי מצוין זה שהיא יכולה להיות בכל כך הרבה טעמים, כל כך הרבה אפשרויות. אני אכין קורנפלקס, חלב. שמי דנית, אני מתרגשת. אני גרה בירושלים אני גם מכאן. ואני לא מאמין שאין לי אף אחד. רק למתן ילדים, באמת יתומים. אין להם הורים. אין מי שיטפל בהם, כאילו אני אחראית על כל הילדים. וכאילו, כשאני רואה את התוכנית, אני לא מבינה כאילו. אני לא מבינה את אני פה, כאילו, זה כל הסרט
הכרתי את כולם, לא היה חמוד ממני, ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן. אני פרומה ואני גרה בירושלים. בגיל 8 התייתמתי מאמא, ואני חושבת שמשם בא לי אהבת הבישול. אני זוכרת את עצמי בתור ילדה קטנטנה. גררתי כיסא כל פעם ליד אמא שלי כשהיא בישלה, היא מאוד אהבה לאמא שלי, בילתה את רוב היום שלה במטבח, ואני זוכרת את האוכל שלה כמשהו מאוד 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 טעים, וכל השכנים באו תמיד לטעום. אז כשהייתי ילדה קטנה, תמיד גררתי כיסא לידה ונעמדתי והסתכלתי על כל מה שהיא עושה, ובאמת אני חושבת שמשם זה בא לי. היום אני אכין פטריות אפויות בתנור על מצע של בצק פריך עם רוטב, שמנת ויין. טוב, נתחיל מהבצק הפריך. אני לוקחת קצת קמח. זה סוד הבישול. כמות קטנה, זה הכל. וככה עם חדוות של רגע, שנייה. פשוט. טוב, אני אמשיך. אז איפה אני? טוב, לוקחים ביצה ושוברים אותה. אני פשוט קצת מתרגשת. טוב, אני אמשיך. אז טוב, אני לוקחת פטריה אחת, ואז אני אחתוך את זה. וואי, אני לא מאמינה, אין מרגרינה, וואי, מה אני אעשה? טוב, נלך למכולת. שלום, שמחה, מה את מכינה לנו היום? אני מכינה קרם פטיסייר בשביל הפחזניות שכרגע בתנור. אפשר לטעום? אני מרגישה פה גם חמיצות וגם מתיקות באותו ביס, וזה גורם אני חושבת שאת צריכה להוסיף פה איזה משהו שיאזן את הטעמים. תחשבי על זה? טוב, תחשבי על זה. תודה. עטרה, בואי אלינו. טוב, אני הכנתי מנה שנקראת לחם פרצוף. זו מנה שעשויה מ4 מרכיבים. לחם של מאפיית הראשונים, גבינה של תנובה, מלפפון ועגבניה שהארץ שלנו נתנה לנו, אדמת ארץ ישראל. השקעתי הרבה על זה, הייתי צריכה קצת מאמץ, באמצע קרו תקלות, אבל זו התוצאה. תודה רבה. טוב, המנה שלך היא נורא יפה דבר ראשון, מוגשת על צלחת נורא יפה. המנה שלך בסדר, חסר לי קצת תבלינים, צבעים, משהו כאילו ריק מדי. הייתי מוסיפה עוד משהו, אבל סך הכל זה בסדר. רעות, בואי אלינו. שלום, אני הכנתי לכם עוגיות שוקולד צ'יפס בצורת עוגה. שהכנתי את זה כי גם רצון חופשי זה, אוקיי, זה ישר לראש כי זה קל להכין את זה ואני מאוד אוהבת את זה. וזה מתכון חופשי כזה, תאבון. תודה רבה. טוב, מצטערת להגיד לך, אבל טעים זה לא. שוקולד פה נשרף לך, העוגיות אפויות יותר מדי, זה פשוט מנה לא טובה. וואו.
להגיד על זה. זה אח הרבנית. Yalla ya lili, yalla yalla ya lili, yalla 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 ya lili, yalla yalla ya lili, oh yalla yalla ya